אני הוא שולרה, בן צ'ירוקי, מנהיג שבט נחב יערות. לא נכון, אתה שנורקל, אני זוכרת אותך. כשהייתי ילדה היית בא לפה למכור לסתם דורות גר ולנגן במפוחית. אבא שלי היה שולח אותי עם שילינג מנחושת, שים לך בכובע, ואתה היית קונה עם לבירה. זה היה, כשעוד יכולנו לגור כאן. אני נמצא כאן בתור נציגם של כל שבטי הגובלינים ברחבי האדמות החופשיות. אנחנו גובליני גבעה, עמק, יער, הר ומדבר. אנחנו תובעים באדמותינו. אתם תובעים באדמותיכם? כן. תובעים? אנחנו תובעים את אדמותינו. אתם בני האנוש מילאתם את הארץ והתיישבתם בכל חלקה טובה. לנו הגובלינים לא נותר עוד מקום לחיות בו. תחזירו לנו את האדמה שלקחתם לנו. אנחנו לא לקחנו לכם אדמות, אלה אדמות של כולנו. פעם היינו שכנים, אתם בחרתם ללכת. זה לא... די, שנורקל, מה תשתה את בירה אנשים? בירה? אתם לא תקנו אותנו בשיכה. אנחנו גובלינים גאים ובני חורין. את לא מבינה מה עולם כשארץ אנושי? את העלבת את שליח אלוהי גובלינים הזועפים? את תשלמי על זה. כולכם תשלמו על זה. אנו מכריזים בזאת על מלחמה. כה אחיה אתם לוקחים דברים קשה. את חתיכת שמוקי? שמנדריקית! כן, הסמלת? סיר השטח הזה זו המצאה שלך, נכון? כן, הסמלת. תכננתי אותו עם 4 מצבי בישול אוטומטיים. מרשים ביותר. אז טמפר, זה לא הסיר. אתה זה שאחראי למרקם הנורא של הג'יפה הזאת. אבל משום מה מכנה מפתן פירות יער. תודה רבה, הסמלת. זה ממש מגעיל. תודה. הדובי אומר שיש לזה טעם של בית צ'כי של אור. תודה לכולכם. זה מתכון של סבא שלי. באמת כל הכבוד, טמפר. ותוציא את האצבע שלך משם. האמת שכולנו צריכים להודות גם למורי על הסיר שלו. אנחנו מבלים כל כך הרבה זמן במלחמה הזאת, בהמתנה לפקודות, שכל מה שאנחנו עושים זה לאכול. לא שאני מתלוננת. אני בטח לא מתלונן. כל עוד לא מצפים ממני להסתער לעבר בני אנוש חמושים, אני רגוע. אני לא רגוע. אני רוצה כבר להסתער. בני אנוש לא מפחידים אותי, לא אכפת לי אם הם חמושים או לא. ואם הם חמושים בקסמים? יש להם קוסמים! הדובי אומר שכל הקוסמים מטורפים. קוסמים מטורפים! ולבני אנוש יש גם את האלפים איתם. אז אתה יכול... אוקיי, תודה, מורי. תודה לך על זה. טוראי טוויזל. הקוסמים האנושיים הם לא מטורפים, אבל הם כן מסוכנים. אנחנו לא נתקרב אליהם אם לא נהיה מוכרחים ויהיה בסדר, בסדר? והאלפים לא רלוונטיים, רבת מורי, כי הם לא מגיעים לשדה הקרב. בקצב הזה גם אנחנו לא, ככה ש... פאקנו. שם בי האצבע! סמלת נסילקה. מזה שנה נלחם צבא העם הגובלינים מלחמה צודקת בצבא הכיבוש המתועב של בני האדם. מחר בבוקר, בשדה הנטוש שבעמק הדרומי האלים הזועפים נותנים לך,
הזדמנות לתרום את חלקך. המחלקה שלך, מחלקה 19. מחלקה 19 מקבלת לשורותיה חיילים נוספים לצורך עיבוי השורות. הפיקוד העליון בטוח, שההכשרה של... מישקין! מושקין! שההכשרה של מישקין ומושקין תשרת בגאווה אותם, את המחלקה ואת כלל הצבא הגובליני במערכה הצודקת נגד הכובש האנושי. כן המפקד. תהיו מוכנים ליציאה ב-6:30:00. כן המפקד. אז מישקין ומושקין אמרתם. כן, הצמרת! אתם אחים או משהו? תאומר הצמרת! ואתם אמורים לשרת אותי, את המחלקה ואת כלל האומה הגובלינית בזכות ההכשרה הצבאית שלכם. כן, הצמרת! אנחנו זוכרים בעל פה את כל הדברים שלמדנו בטירונות הבסיסית, הסמלת! גם תותחים צריכים לאכול, הסמלת. זה נכון, רבת מורי, אבל לא על חשבון מחלקה 19. אוקיי, מישקין, מושקין, בואו איתי לטמבר לקבלת אימון מתקדם. כן, הצמרת! טמבר, תגיעו. אלה מישקין ומושקין. אני מישקין. ואני מושקין. בסדר. אף אחד לא יכול להבדיל בינינו. כי אנחנו כל כך זהים. אפילו אמא שלנו. לא מצליחה להבדיל בינינו. טמבר. אוי! עשית למושקין! אנס די! הדובי אומר שעכשיו אפשר להבדיל ביניכם אפילו מכאן. שיעור ראשון באימון המתקדם. אל תגידו לסמל את המחלקה, מה היא יכולה או לא יכולה לעשות. ברור? כן, הצמרת! כן, הסמלת. יפה. טמבר, תמצא למושקין איזה משהו קר לשים על העין. ובשיעורים הבאים אני מצפה שתשתמש בטכניקות הוראה יותר עדינות, כן? טוב. בואו, מנצ'קין ומנצ'קין. כן, טמבר! ותוציא את האצבע שלך. לא שהם הספיקו ללמוד הרבה, ואנחנו יוצאים לקרב מחר בבוקר. כן, הייתי מעדיפה להישאר כאן ולתת לטמבר עוד קצת זמן לאמן אותם. אבל זה לא שיש לנו ממש ברירה. נדפקנו. נדפקנו. הצמרת? באמת נדפקנו? יהיה בסדר, תוראי טוויזל. תאכלי את המפתן שלנו. טוב, תצמדו אליי ותפסיקו מורי, טמבל! שבמיילים נוספים לאויב יש קוסם. לפי של מזל הבאת לנו מורי עם הקשקושים שלך. הסמלת, סטטיסטית יש קוסם אחד. לא עכשיו, מורי, הם יכולים להגיד...
למה? למה? זו הייתה חייבת להיות חדת קרן. אני מגיעה לדלת שלי, על הבוקר, לראיון מפה והדודה החדשה, ועוד רוטנת. תילד אותי, נו כבר. לא כבר קצת בעיה של אישה, אבל זה מה שאני עושה, אז עשיתי. ותאר לך, היד שלי עד המרפק בדוחה. ואני מנסה לתפוס את השיח החלקלק הזה. והיא מחרבנת עליי. שנים אני לא יכול להוציא את הנעצצים האלה מהבגדים. כשניגנו את הקווים הראשונים של הבגד, לא יכולו לוותר על החלק הזה. בועטים כשאתה מנסה לטפל בהם. וכשסיימנו, הגשתי לה את השיח. והיא פשוט הלכה. ככה. היא חדרות. אתה יודע, פליבן, לפעמים אני רוצה שיהיה לי עוזר לא יודע. תפסיק את השואלים שאני מטפל בהם. ההפרשות של חדות קרן כועסות יופי קצת על מישהו אחר לשם שינויים. הם עוד בועטים כשאתה מנסה לטפל בהם. טרולים זה סיפור אחר. הם פציינטים מושלמים. זה היה יכול להיות נחמד. יום אחד אני אזדקן, פליבן. יום אחד הברכיים האלה כבר לא יוכלו לטפס כל יום עד הגג להאכיל את הגרפויל. אם היו לך אגודלים, הייתי לוקח אותך, אתה יודע? גם שאר האלפים אוהבים חיות. שולם אני סוג של קדוש מעונה. אבל מילים לחוד, וחלה לחוד. הם מעדיפים להישאר רחוק מכל מה שעלול לצאת מחדי קרן, אה? פרוק, הבאת אותי, מה אתה עושה בשעה הזאת בכלל? אוי, מישהו יסתנן. כמה פעמים אמרתי לך לא לישון ישר על הרצפה של המערה? שים לך קש, אתה יכול לשאול על עצמך, אבל דיר בא לפרוק, לא ישר לאבן הקרה. פרוק סנוגלר, ואתה יודע את זה. רוק. שלא תזוז. אני אוהב לאכול עזים ושונא להיות חולה? אחרי שיש לך דלק הגרון. את זה עם 2 טיפות. כל יום, מתחת ללשון, ותנסה לאכול קצת יותר מגוון, אפשר לפתח מערכת חיסונית עם תזונה של רק עזים. יופי, במשוחרר. תחזור לביקורת עוד יומיים, ותזכור להיזהר מהשמש. הסמלת, תתעוררי, הסמלת. איפה הקרב? לא, רגע. איפה אנחנו? נראה כמו איזה יער? אין לי מושג איך הגענו לפה. מחלקה להתפקד.
בלנצ'ט הסמלת. טומפר הסמלת. ויזל הסמלת. מרי. כולם בסדר? הסמלת, הרגל שלי. היא כואבת. היא מסוגלת ללכת עליה? תראי. הדובי אומר שכן. הסמלת, אני בסדר, אבל מישקין ומושקין... לעזאזל הקוסם! איפה הקוסם המחורבן? סמלת! הוא חי. תערבת את המנצ'קילים, יא בן אנוש! טמבר! תוריד את זה. טמבר! אבל הסמלת! אנחנו לא הולכים להרוג אותו. אבל למה? כי הוא שוכב מנוטרל. אנחנו לא עושים דברים כאלה. מצד שני, גם אם נקשור אותו ולסתום לו את הפה, זה לא בהכרח ימנע ממנו להטיל קסמים. אז כשהוא יתעורר... אנחנו צריכים להיות רחוקים מכאן, ברור לי. אוקיי, חובת מורי. זה לסרוק את השטח ותנסה להבין איפה אנחנו נמצאים. ויזל, טמבר, תעזרו לי. צמרת, את לא הולכת לאהוב את זה. נו, מה שהקוסם הזה לא עשה, הוא העיף אותנו רחוק מאוד משדה הקרב. ראיתי את פסגת נט גובלין בכיוון ההוא. אז הוא העיף אותנו דרום. 50 קילומטר דרומה, הסמלת. שם אותנו ממש באמצע הטריטוריות של בני האדם. גרוע מזה. שמת לב באיזה יער אנחנו נמצאים? לאן אתה חותר? טמפר, אתה גובלין יערות. בן כמה העץ הזה? 200 שנה? יפה. סמלת, את יודעת איך בני אדם מתייחסים לעצים שלהם? מי צריך להיות בעל הבית ביער הזה כדי שהם לא יחלטו בו עצים בני 200 שנה? שיט, האלפים! אנחנו חייבים להתחפף מאיתם לפני שהאלפים יתפסו אותנו. הם מסוגלים לאתר סנאים ממרחק 1,000 קילומטר. אם הם יעלו על הריח שלנו, הלך עליהם. הסמלת, הדובי אומר שכל אחד עם אף, וגם כאלה בלי אף, יכולים בקלות לאתר את הריח שלנו. טוב, אנחנו יוצאים בטור. מורי, אתה מוביל, אני במאסף. קדימה, קחו את הדברים שלכם. יאללה, יאללה. הסמלת, הוא לא יקפא בלילה? מה? עזאזל עם זה. תקשיב לי ותעשה בדיוק מה שאני מבקש, ואני צריך שלא תפחד, אוקיי? הכל יהיה בסדר. שים את הידיים שלך על המלכודת. עכשיו, תפתח אותה בעדינות ותזדק שלו. אוקיי, עבודה טובה. בוא תניח את זה בצד איפה לא יפריע לנו. זה יותר מדי. בוא תחזיק אותו אתה. תקשיב. אתה לא לראות סדם. אני צריך שתהיה אמיץ, בסדר?
והוא יהיה בסדר. אתה יכול להניח אותו. רק רע. זה נכון, פור. היית מאוד אמיץ. וכל הכבוד לך שחילצת אותו מהמלכודת הזאת. הדברים האלה נוראים. באמת כל הכבוד פורקסנובר. אוקיי. זוכר לבוא לביקורת עוד יומיים? אני רק פליביין. לא, תודה. ותזכור לזה מהשמש. נוסעים בלעדיו. בחייאת סמפר, תוציא את האצבע, לפחות כשאתה מבשל. התעלית על עצמך. זה אפילו יותר גרוע מבפעם הקודמת. לסבא שלי היה מתכון מוצלח, סמלת. הדובי אומרת שלסבא שלך היה מתכון לשמן מכונות. הסמלת? כן, תוראית? ארוחת ערב! ליזל, את יודעת לצוד? הכנתי רוגט גם מעיניו של עץ הסמלת, הצלחתי לפתוח! כל הכבוד, תוראית, הצטיינת היום. תני את זה לקמפר, הוא הטבח התורן. אנחנו נמצאים ממש בקצה היער. צריך להבין איך אנחנו מתקדמים מפה. כשרבת מורי... סמלת! לעזאזל, מורי, אתה תעשה לי התקף לב! אני מצטער, הסמלת פשוט התרגלת להתגנב מרוב שאני עושה את כל הסיורים במחלקה הזאת. כן, רבת, דווח. כמו שאמרת, אנחנו קרובים לקצה הצפוני של היער. אחריו יש חוות ואדמות חקלאיות, מעבר להם ראיתי בנייני אבן. אני חושב שזו עיירה אנושית. לא טוב בכלל. זאת אומרת שאם אנחנו יוצאים מהיער לכיוון בית גובלין, אנחנו מוצאים את עצמנו באמצע של השטחים הפנויים של בני האדם. איך אנחנו עורפים את זה? התוכנית הכי טובה שאני יכול לחשוב עליה זה להמשיך לכיוון צפון-מזרח בתוך היער לאורך הקצה שלו ולקוות שיגמרו השטחים החקלאיים לפני שיגמר לנו היער. אוקיי, אז זה מה שנעשה. אבל זה חתיכת גוף ענק! וגם פה אנחנו בסכנה מהציילים האלפים? וגם, מה לגבי האספקה? אנחנו לא נוכל להתקיים כל הדרך מלפתנך בראש? כמו ללקק פרסה של סוס שדרך בקקי. טוב, נפתור את זה מחר. בינתיים כולם לישון. אני אקח משמרת ראשונה, אחריי סמפר והלאה לפי הרשימה. אנחנו קמים עם בו ראשון מחר. יש לנו הרבה קילומטרים לחסות. אוקיי, כולם לעצור. סמלת, לא נתקלנו היום בשיחים של פירות יער, אז אני לא אוכל להכין היום מפתן. הסמלת, הדובי אומר שהוא לא יודע עוד כמה זמן אני אחזיק על הרגל שלי. הסמלת, לא הצלחתי היום. סמלת! מורי! יש חווה של בני אדם ממש קרוב אלינו. כבר דיברנו על זה, מורי. התוכנית שלך מסוכנת מדי.
אבל זו חווה קטנה ומבודדת, אנחנו נוכל להתגנב לשם בקלות. מבודדת. כן, והיא גם ממש קרובה לקצה היער, ומהסיור ראיתי שהם השאירו את דלת האסם פתוחה. בבקשה, סמלת, זו משימה לטירונים, גיחה קצרה לשם, לוקחים מה שאפשר ומסתלקים. כולנו רעבים, ומי יודע מתי תהיה לנו עוד הזדמנות כזאת. טוב, מורי, אני ואתה הולכים. כל השאר נשארים כאן ולא זזים לשום מקום. בלנשט. כן, כן, הסמלת. הדובי נשאר אחראי בזמן שאנחנו לא נמצאים. כן, הסמלת. בוא נשמור על זה ככה. לא, אני מתכוון שהיא יותר מדי שקט. אין פה אף אחד. כן, אין פה אף אחד. גם הסוסים לא פה. אולי האנשים הלכו לעיר? זה לא רק הסוסים. גם דיר החזירים ריק, הלול שקט. אולי לקחו אותם לעיר, למכור אותם בשוק. כולם סמלת? את כל החזירים וכל התרנגולות? יש לך הסבר יותר טוב. בטח היה להם ממש לא נוח ללכת לעיר עם כל החזירים וכל התרנגולות על הידיים. העגלה עדיין כאן. מורי, יש כאן אוכל לחזירים. יש כאן אוכל לחזירים בין כמה ימים. הדלי חצי מלא. אוקיי, אז... שמעת פעם על חזיר שלא גמר בהדלי? אוקיי, מה אנחנו חושבים? מגפה? לא, אין גופות. אולי הם עזבו בפתאומיות? שודדים? לא, אין דם. ושודדים היו לוקחים את העגלה. אולי כולם פשוט משחקים מחבואים? מצחיק מאוד הסמלת. טוב, מה שזה לא יהיה, זה לא מוצא חן בעיניי. ויותר משאני סקרנית, אני רוצה כבר לעוף מפה. אז בואו נבדוק אם יש בבית משהו לאכול ונתחפף לפני ש... לפני שמה שלקח אותם ייקח גם אותנו? מורי! בלנשה? הסמלת. דוח מצב. הדובי מוסר שהגזרה שקטה, לא נצפו אלפים או בני אדם. ואיפה וויזל וטמפר? וויזל הלכה לצוד וטמפר... לאט, אורית, לאט. משהו קרה לטמפר, נכון? לאט, קחי נשימה. אוקיי, עכשיו מה קרה? אלפים פגעו בו. אוקיי, צעד צעד. ירית אמרץ
שטמפר הרים אותו ולקח אותם שם. אני עקבתי אחריו לבית שלו, הסמלת, אני יודעת איך להגיע לשם. את פעלת נכון, דורית. אז את חושבת שהאלף לקח את טמפר בשבי? אני לא בטוחה, הסמלת. זה נראה כאילו דואג לו. למה שאלף יטפל בגובלין שהוא מוצא פצוע ביער? אני לא יודעת, אבל אנחנו הולכים לגלות. וויזל, את מובילה. קדימה. תגיד לו משהו. למה דווקא אני? כי אתה היחיד מאיתנו שיודע אלפית. דונדה אסטה אל בניו! מה אמרת לו? שאלתי אותו איפה השירותים. למה? למה שתשאל אותו את זה? זה המשפט היחיד שאני יודע באלפית. אני אפילו לא. אתם מבינים אותי? הוא יודע גובליני. וואו. אתה מדבר את השפה שלנו. לא חשבנו שנפגוש אלף מתורבת ועוד במקום כזה. תודה. נעים להכיר. קוראים לי סינס. אני הסמלת מסילקה, זה רבת מורי, ואלה טוריות וויזל ובלאנצ'ט. והדובי של בלאנצ'ט. בלאנצ'ט קצת לא בסדר בראש, היא מתקשרת רק דרך הדובי שלה. מורי! אני מבין שאתם חיילים גובלינים מהמלחמה, כן? אנחנו, מה שנשאר מהמחלקה שלנו אחרי שנתקלנו בקוסם אנושי. ומה אתם עושים כאן? הקוסם ברח מהקרב, אנחנו רדפנו אחריו, ואז הוא פתח חור גדול באוויר, היה ההפסק של כחול, וכולנו פשוט עברנו לאן. אני מבין. אם לא אכפת לך שאני שואל, מה קרה לאותו קוסם? הוא התעלף והשארנו אותו ביער. אתם לא... הוא היה מחוסר הכרה, לא פגענו בו. אנחנו לא ברברים. כמובן שלא, רק רציתי לדעת מה עשיתם איתו. השענו אותו על עץ. נתנו לו מים. כיסיתי אותו במעיל שלי שלא יקפא בלילה. סינס, אני ראיתי את האיש הזה מניף שרביט וגובלינים נופלים כמו זבובים. אני עד עכשיו לא יודעת אם שני החיילים שאיבדתי בגללו בחיים או לא. אם זה מעניין אותך, הם היו תאומים שהתגייסו שלשום. אז אני חושבת שבנסיבות האלה... סמלת מסילקה, זה בסדר. טיפלתם בו יפה מאוד ואני מודה לכם. הייתי שמח לדעת שהוא גם אכל משהו, אבל ברור לי מה היו הנסיבות שלכם, ואני לא חושב שהייתי פועל אחרת במצבכם. ולמקרה שדאגת, אני לא הולך להסגיר אתכם לאף אחד, אתם יכולים להרגיש בטוחים כאן. תודה לך. אתם בטח מחפשים את החבר שלכם, נכון? בואו אחריי. ואם מישהו יעזור עם הקישואים האלה, תהיה לכם גם ארוחת ערב.
חי. צודק, יש לזה טעם של עלים רקובים. הריח של זה? תזכיר לי תקופות חיילים שמתו ממלאריה בשנה שעברה. כל האלפים מבשלים ככה? אני שמח שקלעתי לטעמכם. זה ממש מגעיל. סמבר? אתה רוצה קצת? טעים מאוד, תודה רבה. מסכן, הוא ממש לא מרגיש טוב. ייקח לו עוד קצת זמן להתאושש. אני אשגיח עליו. בזמן לא היה לי מטופל שיכולתי ממש לדבר איתו. כן. מה בדיוק אתה עושה? אתה סוג של רופא אליל אלפי? אני מופעם של כל אלה שהאלפים ובני אדם מעדיפים לא להתעסק איתם. הם מפחדים מהטרולים, אז הטרולים באים אליי. שואלים באים אליי, קרבולים מהערים. חדי קרן עם הבלטות שלהם והפרשות. בכל אופן, בעלי החיים באזור יודעים להגיע אליי. זה באמת מאוד יפה שאתה מארח ומאכיל אותנו. ואיך שטיפלת בצמפר, באמת תודה. אתם מוזמנים להישאר לישון באסם. יש לי שם מזונים וסליחות. הסיירים אלפים כמעט ולא מגיעים לכאן. אבל אני אהיה חייב למצוא את הקוסם הזה שלכם מחר. שניהם נמצאים על הספקטרום המאגי. עכשיו טובים בהתמצאות במרחב או בתקשורת עם אחרים. לא נמצוא את דרכו החוצה מהיער, אבל עמוד מרעב. כל עוד אנחנו לא נצטרך לפגוש אותו, לא אכפת לי. יש עוד משהו מוזר שראינו בדרך לכאן שכדאי שמישהו יבדוק? אני ומורי ביקרנו באחת החוות שליד היער, ובסך הכל רצינו לבדוק אם יש שם תפוחי אדמה או כמה ביצים שאפשר לשאול. העניין הוא שהחווה הזו הייתה נטושה. לא סתם ריקה, אלא נראית כאילו מי שגר בה פשוט עזב את הכל באמצע היום וברח. על השולחן היו צלחות עם אוכל שלא סיימו לאכול. אפילו החזירים נעלמו מהדיר בלי שסיימו את המספוא שלהם. חזירים שלא סיימו את האוכל שלהם? הדובי אומר שמשהו כנראה הפחיד אותם מאוד. זה מאוד מטריד. נשים כאן. אני אשמח אם תוכלו לקחת אותי לשם מחר. אתם לא חייבים ממש להתקדם לחווה. אני רק רוצה לראות אם מישהו שם זקוק לעזרה. תודה לך, סינגס. על מה? שלא חשדת בנו. זה לא אופייני שאלף לא מניח מיד שהגובלינים אשמים כשמשהו רע קורה בסביבה. גובלינים יכולים להיות ממזרים לפעמים, אבל אתם לא מרושעים. לא ייתכן שחבורה של גובלינים שבויים בדעתם. זכו בדם קר חווה שלמה של בני אדם ובעלי חיים. כן, שמתי לב שאתה יודע די הרבה על גובלינים. זה עוד משהו לא אופייני לאלף. גובלינים היו שכנים שלי במשך שנים רבות. שבט תחת יערות התגורר לא רחוק מכאן. תחת יערות? זה שבט של סמבר! תחת יערות אימפריה! טיפלתי בהם במחזירים שלהם. והם בתמורה לימדו אותי את השפה שלכם והכינו לי את לפתן הפירות המפורסם. הצטערתי לראות את המולכים. כשסמבר ירגיש טוב יותר הוא יכול להכין לך את הלפתן. אפשר ממש לטעום את השתן חזירים. תחת יערות עזבו את האזור לפני לפחות 50 שנה. בן כמה אתה סינגס? יותר מדי. טוב, כולם לשטוף את הכלים ולנקות אחריכם. אנחנו לא משאירים לסינגס שום לכלוך. מחר אני, מורי ובלנצ'ט ניקח את סינגס לחווה. וויזל, את נשארת להשגיח על סמבר. הסמלת, הדובי צריך הפסקה. אתה יודע? חשבתי שאני לא אשמע את הצעדים שלך. מה זאת אומרת? למה שלא תשמעו אותי? כי אלפים אמורים להיות זריזים כאלה, מאומנים,
ביער. אתה יודע שהסיירים מעדיפים להתנהל ככה. אני אף פעם לא ראיתי איזשהו צורך מיוחד. הסמלת? הסמלת, מה קורה? שימי את הפה, אני מנסה לשמוע. שקט, אני מנסה לשמוע. זוז, אני צריך לשמוע. חשוב שאני אשמע! חייבי לעקוף אותו. אני עזרתי לך, תן לנו לעבור. קום כבר, תסיח את דעתו שאני אוכל לעבור! אני לא רוצה לפגוע בך. מה בשם האלים הזועפים אני עושה פה בדיוק? פוק, סליחה. מורי, אתה בסדר? קצת כאב בחזה? לא נראה שהוא ניסה ממש לפגוע בי, מה? לא, כמובן שלא, זה פרוק, הוא הטרול הכי עדין שאני מכיר. אני לא מאמין שרציתי לפגוע בו. בסופו של דבר לא פגעת בו. מה שחשוב זה... מה קרה לנו לעזאזל? אני שמעתי קול, לא קולות. גם אני. אני לא הצלחתי להבין מה הם אומרים. כל הזמן הרגשתי שאני חייבת להתקרב כדי להבין. וזה כאילו, זה חייב להיות פה קרוב, נכון? היינו ממש קרובים. שיט, מה עם בלנשט? הסמלת, הדובי תמיד נותן לה עצות טובות. כמה רצנו בכלל? אני חושב... פחות קילומטר. קילומטר וחצי? לא שמתי לב בדיוק. היינו ממש קרובים לקולות במשך קילומטר וחצי. אין מצב. זה חייב להיות קסם. כן, אני יודעת. אני חושבת, קולות שגורמים לך כל הזמן לרצות להתקרב אליהם. זה יכול להסביר למה החוות ריקות. אולי זה עובד גם על החיות. מה אנחנו עושים עם זה עכשיו? אנחנו הולכים לגלות מה קרה לבני אדם. חייבים למצוא את המקור. נשמע שהקולות הגיעו משם. זה חייב להיות הכיוון למקור. זה כיוון לעיירה האנושית שראיתי בתצפית. זה הכיוון של קריית אליוט. הקולות הגיעו משם. אז זו בעיה של בני אדם. שהם יטפלו בזה. שיקראו לסיירים היפים. מה זו בעיה שלנו בכלל? הסמלת, אני מזכיר שבכיוון הזה נמצאת גם בית גובלין, ואם הקולות הגיעו אלינו עד לכאן, בעומק היער, אולי הם יכולים להגיע גם לשם. את באמת סומכת על בני אדם שיטפלו בזה? לא. טוב, דבר ראשון, נמצא את בלנשט. אחרי זה נלך לחקור את העיירה. הנה אתם הסמלת. תודה על הלים הזועפים. לא הבנתי למה כולם פתאום התחילו לרוץ, אבל הדובי אמר שהגעתם לכיוון הזה. רגע, לא שמעת את הקולות האלה? אין קולות, הסמלת. אולי דובי חסין? יש לך הסבר יותר טוב? לא. טוב, אנחנו נלך לחקור את העיירה. סינקס, כדאי שלא תמשיך איתנו. תחזור הביתה, תוודא שוויזל וטמבר לא הרגו אחד את השני בינתיים. זה יכול להיות מסוכן. ונכין אותם מאוזניים, שזה לא יתפוס אותנו שוב. אוקיי, אבל בוא נכין אותם בדרך. אני לא רוצה להישאר כאן. גם אני לא בלנשט. יש פה גם סוסים,
גם פרות. נראה כאילו כל מה שחי בחוות הגיע הנה. הוא ניסה להגיע הנה ומת בדרך. אתה חושב שהם מתו מהפיסת כוחות או שהוא... אתה חי? אדוני, אתה בסדר? גובלינים? אתם לא עשיתם לנו את זה? לא, גם אנחנו לא יודעים מה קרה כאן. אתה יודע מי עשה את זה? אני... עדיין חי. יש כאן יותר גופות מבכל שאר העיירה. אנחנו חייבים להיות קרובים למקום. אבל איפה בדיוק? שם. זה שפיצי. אני חושב שזו מזרקה. נראה כאילו כל הגופות פונות לשם. סמלת? הדובי מריח פנקייק. אני חושב שהדובי מתבלבל בין ריח של מוות לריח של... לא, זה פנקייק. יש כאן ריח של פנקייק. יש כאן מישהו, הסמלת. אני מודעת לזה רבת מורי. אז מה עושים, הסמלת? הוא אנושי. נראה מין טיפה. כן, נראה שכל הגופות האלה לא הטרידו אותה יותר מדי. אולי היא התרגלה? אולי כולם מתו מסביבה, והיא פשוט מנסה לשרוד. טוב, אין ברירה, נצטרך להתקרב ולחקור. הדובי לא אוהב את הרעיון הזה. גם אני לא, אבל אנחנו חייבים להבין מה קורה כאן. הדובי אומר שזה נראה לו כמו מלכות. אולי זה לא בשבילנו, אבל זה עדיין מסוכן. תמסרי לדובי שאני מסכימה איתו, ובגלל זה את והוא לא ממשיכים איתנו. אתם לא מושפעים מהקולות האלה, אז אם הקולות יתחילו שוב כשנתקרב לשם, אם משהו יקרה לנו, אתם צריכים להציל אותם. אתם צריכים לקרוא לעזרה. אתם צריכים ללכת ולקרוא לסינקס ולסיירים האלפים ולהציל אותנו, מבינה? הוא מבין. אבל הוא עדיין חושב שהקולות האלה דפקו לכם את הראש יותר חזק מלסטמפר. כנראה צודק. קדימה, תתרחקו מכאן. רבת מורי, אתה מוכן? יותר מוכן מזה, אני כל... שלום? יש שם מישהו? היי. את לא מיני. כן? נולדתי ככה. זה לא אמור להיות גובלינים. מה? כלום. תקשיבי, קרה פה דבר נורא. קוסם הגיע והטיל כל מיני קסמים, והחריב את העיר וכולם מתים. כולם? ומה איתך? את לבד? הקוסם עדיין כאן. כן, כן, אני כל כך לבד. אין לי אף אחד, אני יתומה עכשיו. אני הניצולת היחידה. מה? בכלל לא אין ניצולה, גם אין ניצולת, באמת. את גם לא היחידה, יש זקן שעדיין חי. סליחה, היא משקרת לנו. אתם חייבים להאמין לי. אין לי אף אחד, אין מי שידאג לי לאוכל, לקורת גג. כן. ואיפה הקוסם עכשיו? ואיך זה שהוא לא תפס אותך בדיוק? הוא פשוט פספס? ואז הוא הלך. ואז, כשהבנת שהוא הלך, לא חשבת
יודע שאת פשוט מכינה ביניהן ידעתי שזה צריך להיות אלפים. האלפים היו אמורים לבוא, ואז הם היו אמורים להביא את ג'ון, ועם הזקן הוא עדיין חיו, זה בלגן. סליחה, סנדלת, לדובי אמר שאתם אולי צריכים עזרה. תמסרי לדובי שהוא מקודם. לא הרגע אותה. אז אולי היה תלו לעניינים? החבורה עדיין קצת נפוחה, והיא חמה. הלפתן חם? מה? הלפתן פירות הוא חם אמרתם? כן, ואנחנו גם בודקים את המכה שלך בראש. מכה? מכה. אוקיי. תודה, ויזל. תגידי, הוא לא... לא מה? אני מתכוון, בדרך כלל... מה? טיפש, מכוח, נוטה לפזיזות. התכוונתי... כן, אני ככה. אוקיי, מה את אומרת בהמשך הטיפול, ויזל? אז החבורה עדיין קצת חמה, אבל הוא קוהרנטי, כן? הוא קוהרנטי, וכל האצבעות זזות ונכנסות לכל החורים הרגילים. לפי דעתי ניתן לחזור לשגרה. רגלה. רגלה. הבדיקה שלך. רגלה. אפור, נבוא מהר. ליער. אפור, מישהו נפל לבאר? ויזל בטרטר, אני לא יכול להשאיר לכם. ויזל, קחי את הדברים ובואו מהר. הדובי הזה הוא אחד מאנשיי. אני דורשת להתייחס אליו באותה עדיפות שמגיעה לשבוי של מלחמה. ¿Entienden esta lengua? Understanding this language. אתם מדבר שפה הזה? כן. בסדר. אני אכעוס מאוד. אם אתם מנסות לברוח, אני שמחה מאוד להרוג אתכם. אתם להבין? לא עשינו את זה. יהיה לכם זמן לדבר ולהגן עליכם עם קפיטן פינצ'בורקס. דפקנו. כן? חושבת שאנחנו יכולים לברוח? לא.
הילדה תעשה עוד פעם את הדבר הזה שלה. אז נשבור לעצמנו את המפרקת בניסיון להגיע אליה, בהנחה שהאלפים לא ידרסו אותנו בדרך. בלנשט, את שומעת את הדובי? בלנשט, אני צריכה שתקשיבי לי. הדובי נמצא במשימה חשובה מאוד. הוא אוסף מודיעין. את צריכה להישאר איתי עד שהדובי חוזר לדווח. את מבינה? בלנשט, אני יודעת שאת שומעת אותי. את צריכה פשוט לשבת ולחכות עד שהדובי חוזר. בסדר? קפטן. איך את יודעת? לפי השריון? לא, לפי העייפות. אני קפיטן פינץ' בונס. אתם להבין שפה זה? אנחנו כן, ואתה? לא כל כך טוב. אבל חשוב לי להבין, אני אתכם אני. בלי טעויות. אתם להסביר לי למה אתם להיות בכפר. היינו ביער, שמענו קול מוזר מאוד, קול קסם. היינו מוכרחים ללכת אליו. למה אתם להיות ביער? הקוסם שיגר אותנו לשם? הזיז אותנו לשם. קוסם גובלים? לא, אנושי. למה הקוסם אנושי לשלוח אתכם לאדמות של עם שלי? היינו בקרב, הקוסם נתקענו בו, הוא זז, אנחנו זזנו איתו. אנחנו נחשוב, קוסם לנסות לברוח מקרב, אבל בטעות לקחת אותנו איתו? איפה הקוסם עכשיו? השארנו אותו ביער, הוא היה מחוסר הכרה. מעולה. הקוסם מת? לא! ישן מאוד מאוד. טיפלנו בו כמה שיכולנו לפני שעזבנו אותו. השקענו אותו, נתנו לו מים, נתנו לו מעיל. מי המפקד? אני הסמלת נסילקה. אני המפקדת. אני דורשת שתפגינו הגינות. אני מבקשת התנהגות הוגנת לחיילים. יש שבויים של מלחמה. אבל אנשים אתם להרוג לא חיילים! לא הרגנו אנשים. כשאנחנו לבוא, הכפר מת. הכפר מת לפני. כבר ימים, הרבה ימים. ואנחנו רק 3 גובלינים. אנחנו נמצוא אתכם מעל ידה. אתם להחזיק נבוט. אתם להכין פנקייק. פנקייק לא שלנו, של הילדה. היא קוסמת. היא עשתה את הכל קסם. ילדה אנושי לומר אתם וקוסם להרוג כולם בכפר. לא. איפה הקוסם? לא הרגנו אנשים. הילדה היא קוסמת. אני לא יודע אם אני להאמין לכם. במקומך, גם אני לא הייתי להאמין לנו. אתה, לשמוע כל קסם, אז אתה להאמין. אבל כשזה לקרות, כבר יותר מדי מאוחר. אתם לשאול את האיש הזקן. כן, האיש הזקן חי, הוא ראה אותנו. נתנו לו מים. אנחנו לספר לילדה על האיש הזקן? היא לא לאהוב את זה. אני חושב שהרבה סיכויים לשקר. אבל אני לא לראות סיבה אתם לשקר על דבר כזה. אבל לא נורא, לא קשה לבדוק אם אתם לשקר או לא. חבייר. אני לבדוק עניין הזה עד הסוף. אני לא להאמין אתם במקרה באמצע כפר מת. אני לא להאמין אתם לבד. אבל גם דברים אחרים לא להסתדר. אבל אל דאגה, אלפים גששים טובים מאוד מאוד. אנחנו יכולים לאתר סנאי ביער במרחק של 1,000 קילומטר. אנחנו נגלה מאיפה באתם ומה אתם לעשות כאן. טוב מאוד. אז אתה להאמין. אז אתה לתת התנהגות הוגנת לשבויים של מלחמה. אתם לקבל מים. אתם לא נוסעות לברוח. לאן אנחנו ללכת? חושבת שהוא האמין לנו?
לא. אבל הוא בטח יודע שלא יכולנו להרוג את כל האנשים האלה, ושהם מתים כבר כמה ימים. אין לו שום דרך לדעת כמה זמן אנחנו נמצאים כאן. תחשוב על זה, מורי. הוא תפס אותנו. יכול להיות שיש עוד עשרות גובלינים ביער שהוא פשוט עוד לא יודע לגביהם. יכול להיות שכבר ימים אנחנו מסתובבים והורגים אנשים. מבחינתם יכול להיות שיש לנו קוסם גובלינים שלנו. מה הם יודעים? אולי שאני יכולה להיות קוסם? לא. סליחה שחזרתם למוקדם שלי. רובי? עדיין במשימה. סמלת, יכול להיות שהמצב אפילו יותר גרוע. יכול להיות שזה לא משנה אם מאמינים לנו. זה לא? תראי, יש אנשים שלא אוהבים את המלחמה, כן? אני לא משתגעת עליה בעצמי, מורי. לא, אני מתכוון לאזרחים. אלה. נגיד, בני האדם. הם עושים את עיקר הלחימה, ובטח מתחיל להימאס להם. אני יודעת שלי בטח נמאס. אז נניח שיש לך קבוצת אנשים כאלה, שנמאס להם מהמלחמה. פתאום מגיעה חבורה של גובלינים, ושוחטת עיירה אנושית שלמה. את חושבת שאותם אנשים עדיין יהיו נגד המלחמה? זו כבר פוליטיקה, מורי. כן, הרבה מתים פוליטיקה. את חושבת שהוא ישאל אותה על זה, כן? אני לא יודעת, אבל אם כן, היא לא הולכת לאהוב את זה. היי, מורי. כן, זאת אומרת... אולי האלפים יבינו שצדקנו וייתנו לנו מדליות. צחיק מאוד, הסמלת. שיט, הם שאלו אותה על הזקן. מורי, נגד לזה! סמלת! שיט, לא, לא! בלנשט! בלנשט! תעזרי לנו, בלנשט! בלנשט, בכיוון השני! שלום, אתה הקוסם? כן. הגעת לכאן דרך חור באוויר? כן. הגובלינים האלה היו איתך כש... לא רק הם, הרבה גובלינים. אני ברחתי מהם, אבל הם באו אחריי דרך החור באוויר. אני עושה חורים. זה יופי. לא. הגובלינים אמרו שאיבדת הכרה. כן. היו הרבה גובלינים. הם היו מאוד כבדים. אוקיי, לי קוראים סינס. לי קוראים ג'ון. אני גר לא רחוק מכאן, ביער.
איפה... אני גר בעיירה, קריית אליוט. כן. לשם ניסיתם להגיע? כן, אבל יותר מדי עוברים דרך החור, כשיותר מדי עוברים דרך החור לא תמיד מגיע לאן שאני מכוון. מבין. תגלי? אני מצטער על... מה? שהריתי בהם. אמרו לי, כשאני מגיע לכך, אני צריך לראות בגובלינים, כי הגובלינים הם רעים, אז הריתי. אבל הגובלינים לא רעים. איך הם יכולים להיות רעים אם הם נתנו לי מעיל? ג'ון, אני רוצה לשאול אותך משהו. יש כל מיני דברים של קסם רע שקורים כאן באזור. אוקיי. זה לא אני עשיתי. זה בסדר. אם אני אתאר לך את הקסם, תוכל להגיד לי אם אתה יודע עליו משהו? אוקיי. זה מין קול. זה נשמע כמו שיחה, אבל אתה לא יכול להבין את המילים. זה גורם לך לנסות להתקרב כדי לשמוע, ואתה לא נותן לאף אחד לעצור אותך. רצים לזה מקילומטרים, אני ועוד כמה זו גובלים. אליזבת. זה הכוח שלה, היא עושה את הקולות. מי זו אליזבת? זו אחותי. אנחנו חייבים למצוא אותה מהר לפני שיקרה משהו נורא. אוקיי, איך לדעתך נוכל... אני יודע איפה היא. בואו, מהר! אדוני, אתה לא זוז רחוק ממנה, עכשיו! אליזבת, מה עשית? אני לא עשיתי כלום. ולמה בכלל הייתי צריכה לעשות? הם לא היו צריכים לקחת אותך. אדוני, אתה לזוז עכשיו! אני מצטער, אדוני. היא עשתה משהו רע. זה היה לו כפר! הכל כפר, המון מת! עכשיו אתה לזוז! סוס! אליזבת! הם לא החזירו אותך. אני אמרתי להם שאני אעשה את זה, הם לא החזירו אותך, והם לא ישתו לי. הייתי חייב ללכת לצבא, אליזבת. זה הרבה יותר טוב ככה. אנשים מסבירים לי שם דברים, ואף אחד לא מפחד ממני. לא היית צריכה לעשות את זה. אז אתה אומר שאתה שמח שהלכת? לא, אליזבת, אז אני מתחרטת שבכלל רציתי שתחזור. אבל היא אחותי. אני מצטער. אני יודע שהיא עשתה משהו רע. אבל אני לא רוצה שתירא בה. ואני לא רוצה לראות בך. אני לא רוצה לראות יותר. בכלל. בהתחלה היה לי טוב בצבא. כשאמרו לי לראות בגובלינים, יריתי. אבל אז, הגובלינים נתנו לי מעיל. אני לא יכול לראות בהם יותר. אני לא יכול לראות באף אחד יותר. אנחנו לא יכולים להישאר כאן יותר. אני חושב שנלך למקום אחר. תגיד, אני משהו לעזוב אותה, זו פקודה.
אקבל ממך פקודות ביום שבו אתה תעלה לי חד קרן. וחברים, תומטיאן, תעז לכוון חץ שוב בכיוון הכללי של הטרול שלי. אני אעשה לך כזה גיהנום שלא ראית בסיוטים. אוקיי, ועכשיו אני חושב שכולנו צריכים לשבת ולדבר. במפר, תוציא את זה משם. ¿Dónde está el baño? No, sin mi osito. מי עשית? זינקס, אני חושב שזה מוכן. קבל את זה לכאן. מה זה? זה קסם של גובלינים? זו טכנולוגיה. אני חושב אנחנו לעשות... אנחנו עושים. עשינו. טעות עם אבא שלך. אז זה אומר שדברים השתנו מעכשיו. אולי שינוי קטן? גובלינים עם מדליות של אלפים זה כבר שינוי, לא? הסמלת, הדובי שואל מה עם המדליה שלו. תמסרי לרבת דובי, שתצטרך להסתפק בדרגות החדשות שלו. החוק לבוא מהר? יש קרן. בהיריון אתה אומר. אפשר? כן. אם יש משהו שאני מתגעגע עליו לשכנים גובלינים, זה הליפתן פירות. מי שמלמד אותי מתכון? אולי? מה יוצא לי מזה? האמת שהדבר היחיד שאני יודע לעשות זה איך לעקוב אחרי סנאי בים מרחק 1,000 קילומטר. כן. נצנצים.
שבת שבאתם. שבת שלום. היה ממש כיף, שבת שלום. אוקיי, תקשיבו, את ההצגה הזאת היה כאילו ממש קל לעשות. אני לא צוחק, אני רציני. זה פשוט בגלל שכל האנשים שהיו מעורבים בה בלעשות אותה פשוט עשו עבודה מדהימה, באמת. אני רוצה שתכירו את השמות, אוקיי? אז, על תפעול הסאונד, אשל פלג. על עיצוב הסאונד, טל מזרחי. על עיצוב ויישום האיפור, קרין ארי, שהיא גם נגד הבמה. וגיטר פור חיים. תלבושות ואביזרים, ויקי דר. המחצרות מילה וקרת. רוני לובקוביץ' עשתה גם תלבושות וגם ארט מקיף וגם כל מיני דברים. תפאורה ורקוויזיטים וגאדג'טים, עמית אלעד וגליה בת. יריב יערי, היה עוזר ההפקה. המפיקה הייתה שלי בווינטר. עוזרת במאי, הייתה מיטל רוזנבוים. תודה מיוחדת לתמר זונדינר על פשוט עזרה בכל מיני, כל הדברים. And I want to give a heap of thanks to T. Kingfisher. That's the nom de plume of Ursula Vernon. She's the author of Nine Goblins, the original. Thank you for writing this lovely novella and for just gladly giving us permission to use it. Thank you and good luck with the Hugo Awards. מהנובלה המעבדים מיכאל פטלן, ותומר אשת. שאולי הבנתם, תומר אשת הוא גם הבמאי המדהים שלנו. בגלל שאנחנו אוהבים אותו, גם קנינו לו משהו להביע את הערכתנו. להודות לעופר מתוקי, מנהל עולמות, תודה רבה. תחזרים את הפקות מקור שעזרה לנו מלא. רון קיטקין על התמיכה הטכנית. אותי על זה שהוא קיים. והכי תודה לכם על זה שבאתם, תודה רבה. אנחנו רוצים לצאת, אנחנו רוצים לפגוש את כולכם עכשיו, שזה נגמר וסיימתי לדבר, עוד רגע, אבל בואו נעשה את זה בחוץ, סבבה? סבבה? צאו החוצה!